שלום חברים, היום אנחנו נבצע עוד אנבוקסינג אחד. החבילה הזאת אני קיבלתי מחנות סורי קרה. הם מצחיקים, הם תראו 0 קילו, 0 כסף. תכלס זה מאוד כבד, לא יודע כמה, יותר מקילו בטוח. אז בואו נראה מה הזמנתי. נפתח את זה פה. אוקיי. איזה חמדים. יופי. שמו לנו. ילדים אוהבים את זה לשחק. טוב, נשים בצד. סך הכל הנה זה. יהלום ש... לא אמור להיות שם כלום, כן. אוקיי, אז מה יש לנו פה? תראו. תודה. הדבר המעניין הזה נקרא... טריק לאמפ, כאילו החיבור שלו, טריק לאמפ, בטרפליי ואלף. הכוונה ברז פרפר. למה הוא נקרא פרפר? הופה. מאוד פשוט, כי בפנים הם תראו, יש את הפרפר, אתם רואים אותו? הנה הוא. עכשיו איך זה עובד? בסך הכל זה הכל. פה כניסה, יציאה, הפוך, לא משנה. יש פה את הבורר, תראו. שלושת מצבים, אוקיי? כדי להזיז את הפרפר או לסגור או לפתוח, פשוט צריך למשוך, כן, זה משיכה. הנה תראו. אתם רואים, זה יוצא ונכנס. זאת אומרת, הופ, הוצאתי, הכנסתי. כרגע זה פתוח לגמרי. מצב השני, אמצעים, תראו. קודם כל, נפתח לי פה אפשרות עם הבורג לפתוח כל הקטע הזאת להוציא. ופה נפתח רק קצת, איזה מהצד השני, וצד השלישי בואו נראה, כן, הולך מאוד, בגלל שהוא נסגר, וזה הפעם הראשונה, הולך מאוד קשה, ואז נסגר, וזה את השם מאוד טוב. ויש שם בפנים, רואים כל כך שחור, גומיית סיליקון, הנה אני פותח אותו. אתם רואים? הופ. הנה אני. הופ, סוגר. דבר הזה יוצא. ככה מחברים. זהו. מה זה נותן לי? הנה, אז קודם כל, יש לי עוד אחד. כן, כן. הזמנתי שניים. אחד היה ניסיוני, אוקיי, השני היה בהמשך. זאת אומרת, יש לי שניים כרגע, וזה משלים לי מערכת שלי. אתם זוכרים את הברז ההוא? כן, כבד נורא. שלושת המצבים שגילינו שזה ארבע. ברז כדורי, מאוד רציני. כל זה ביחד, סבכת מערכת. מה הקטע שאני יכול לעשות פה פיצול עם ה... תהיה זה, ואז שעשיתי פיצול במזקיקה, למעלה אני יכול לסיים את הפיצול, כוונה שזה יגיע לאותה נקודה, הדברים האלה יפרידו. עכשיו, יתרונות וחסרונות. כמו שאתם יודעים, יש לנו לא T, אלא סתם אחד כזה מעבר. הוא גם יותר יקר מאלו, וגם, תראו, הוא מאוד ארוך. אלה קצרים בהרבה. אם נשווה, אוקיי? זאת אומרת, אם בא לי באמת אפשר, אבל בואו נדבר על מחירים. מחיר של הבטרפליי הזה, פרפר, כמו שאמרנו, עלות שלו ביחד עם משלוח $29 בחנות סורקנה, סורקרה, כן, אני אדייק, הלינק כמובן יהיה למטה, אוקיי? בדיסטיליישן אנד הום, שהיום זה דיסטילרוס, בדיוק כזה, עולה 35 כבר דולרים, אמרנו 29, כן? ואם בדיסטילרוס אנחנו נרצה לקנות לא T, אלא רק את היחיד, זה כבר עולה 41. דרך אגב, חברים, שימו לב שכל זה לטריק לאמפ של 1.5 סול. אם יש, יש לכם מזקיקות שהן 2 סול, מחיר בהחלט עולה. כמה הרבה? לא מעט. במיוחד שיש פער גבוה במחירים. ככה, מה אני עושה ואיך אני עושה, בהחלט יהיו גם...
בהמשך עוד סרטונים. וזה אני רוצה לסיים את האמבוקסינג להיום. לדעתי מעולה. אני אסתכל עליו שוב פעם ככה. כל טוב. באמת חנות טובה. קניתי אצלהם, אני חושב, חוץ מלא דברים ממש קטנים, רק את הברים האלו. שניהם הגיעו מאוד מהר, יחסית גם, במצב מאוד טוב. זהו, תודה רבה. תירשמו לערוץ היוטיוב, משקי לחיים גם בפייסבוק עמוד, וקבוצה הכנת אלכוהול ביתי, שאנחנו עושים מפגש עוד מעט, ב-8 לספטמבר 2017. טוב, בשנה הבאה כבר לראות סרטון זה לא יהיה רלוונטי, אבל אנחנו כן נפגשים, תואמים דברים, קונים ענבים במחירים מוזלים, וגם סיור בכרם, ככה הבטיח יעל גולדינר, שאנחנו נפגשים כביכול אצלו. הוא מערך אותנו. טוב, דיברתי יותר מדי, תודה רבה, להתראות, ביי ביי.